מדברים עם מטה החירום. בית החולים אינו באזור חלך. בית החולים נערך לקליטת נפגעי חלך. כל הצוות מתבקש להתייצב באתרים. הצוותים של אתרי ויסות וטיהור. מבחינת התרגיל התרגיל התחיל למעשה ב-11 בבוקר, בשעה הצפירה למעשה. המטר הוא מלחמתי, הפלנו כביכול טילים, ודרך זה למעשה יש נפגעים ואנחנו מפנים אותם לבית חולים. כרגע אנחנו נמצאים, כפי שאתם רואים, את בית חולים רמב״ם. בית חולים אמור לחיות את הנפגעים, אנחנו מדברים על אירועים של קונבנציונליים ובלתי קונבנציונליים. אנחנו מגייסים כוחות צה"ל על מנת לסייע למעשה לבית החולים בכניסת הפצועים לתוך בית החולים. מבחינת התרגיל, אנחנו הבאנו למעט אמצעים, אנחנו מתרגלים יותר מנפילה אחת, עושים מספר נפילות במקביל. זה משהו שפעם ראשונה מתרגלים אותו באזור הזה בהיקפים כאלה. גייסנו לזה כוחות מילואים לא מעטים. Right now, the capacity of the hospital is 1,000 patients. Right. And we wanted to treat the prevention. Sure. And this is the Adjutant General of North Dakota. Right. He and his governor would do this if there were something like this in his state. Some of our processes are different than yours, but I think the similar case is to get the patients out of the area as quickly as possible, get them washed, treated, and then observed, right? I brought my Air Force chief, so we're learning a lot. It's a very good learning exercise for us. Thank you. This was very, very educational. We appreciate it.